ערב טוב, אתם על ערב ערב, אני איציק זוארץ. דריכות, מתיחות וכוננות שיא במערכת הביטחון לקראת מצעד הדגלים בעוד 3 ימים ביום ראשון הקרוב. מצעד שבשנה שעברה נפתח במהלכו מבצע שומר החומות בעירי טילים לירושלים. גם הזרוע הצבאית של חמאס נכנסה להיערכות הגבוהה ביותר שלה לקראת הסלמה עם ישראל, מיד סיכור נרחב, וגם האם תוואי הצעדה ישתנה. אירוע נדיר שלא קרה עדיין, וספק אם יקרה שוב. 3 ימים אחרי חיסולו של הבכיר במשמרות המהפכה, חסן סייד חודאי, הניו יורק טיימס מדווח, ישראל היא שחיסלה את הבכיר האיראני, והדכנה מבעוד מועד את האמריקנים. ההפגנה השערורייתית עם דגלי פלסטין באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, 4 ימים אחריה ובעקבות איומים שספג, הוצמדה הבטחה לנשיא האוניברסיטה פרופסור דניאל חיימוביץ', שאישר את הכנסת הדגלים, ועד ראשי האוניברסיטאות נותן לו גיבוי. וגם קעקוע לריפוי הפוסט-טראומה, יואב טרגרמן, שאיבד את אחיינו דניאל בן ה4, שנפגע מרקטה במבצע צוק איתן, קעקע את הציור שדניאל כל כך אהב. עכשיו הוא לא רק בליבו, אלא בציור מוחשי על האור, שיישאר איתו תמיד. אנחנו פותחים בדריכות השיא לקראת צעדת הדגלים בירושלים. זה יקרה כאמור בעוד 72 שעות בדיוק. חברים בקואליציה מותחים ביקורת על ההחלטה לאפשר למצעד הזה, מצעד הדגלים, לצעוד במתווה המקורי. ואילו בסדרות מפזרים מיגוניות ליתר ביטחון. כל הפרטים הנה בכתבה שהכנו. העיניים נשואות כולן ליום ראשון בשעה 16:00. זה הרגע שבו יוצא לדרכו מצעד הדגלים המסורתי בירושלים. מערכת הביטחון כבר דרוכה ומתוחה, והחשש שתיפתח מסורת חדשה, שוב הסלמה נרחבת בדיוק כמו בשנה שעברה, כאשר טילים שוגרו לעבר ירושלים ונפתח מבצע שומר החומות. ההחלטה של השר לביטחון הפנים לאשר את מסלולו המקורי של המצעד יוצרת סדקים נוספים בקואליציה השברירית ממילא. אולا نرجو الله سبحانه وتعالى ان لا ترك الدماء بسبب هذا الاستفزاز الوضيع الذي سيقومون به في الحي المسلم في منطقه القدس. هذا تصرف ارعن مرفوض مستفز, يعني يحتفل ما تشاء كيفما تشاء, ليس في المكان الذي يحدث الاستفزازات. تاو لو خبر الكואליציה يحييد שמתנגד למצד הדגלים בתוואי הנוכחי שעובר בשער שכם. גם השרה זנדברג ממרץ טענה הבוקר שמצד הדגלים הוא פרובוקציה, אבל הנפת דגלי פלסטין באוניברסיטת בן גוריון השבוע מבחינתה היא תמיכה בשלום. לא הבנתי מה הבעיה עם הנפת דגל פלסטין, באמת לא הבנתי. מצד הדגלים זה לא הנפת דגל, מצד הדגלים זה כל המסביב שלו, זה התוואי שלו, זה הסיטואציה של הסכסוך במזרח ירושלים, זה סכסוך שעדיין לא נפתר. הבוקר פורסם כי גורמי ביטחון המליצו לראש הממשלה בנט שלא לשנות את תוואי הצעדה. כל החלטה אחרת תתפרש כניצחון של חמאס ושאר המאיימים. في شيء اسمه عند الاسرائيليين مسيره الاعلام وانا هنا اريد ان اقول لحكومه العدو ولمن يمون على حكومه العدو ولمن يعنيه الوضع بالمنطقه انه اي مس بالمسجد الاقصى وبقبه الصخره سيفجر المنطقه. לנוכח האיומים מצפון ומדרום, במערכת הביטחון נמנעים מסיכונים, והיום פרסו בעוטף עזה מיגוניות ערוכים לכל תרחיש. אנחנו עובדים עם פיקוד העורף בתוכנית סדורה לשים מיגוניות בשכונות החדשות, כי צריך לשים גם בתחנות האוטובוס, צריך לשים בפארקים, וזה הסיפור. השבוע תרגלנו, עיריית שדרות תרגלה תרגולת לגבי מצב חירום, וחלק מהתרגולת זה גם לבדוק איך אנחנו שמים את המיגוניות במצב של חירום. בחמאס כבר מכינים הסבר או תירוץ לכך שהיום הזה יעבור בשלום, אלא אם כן, כך לדבריהם, המצעד יעבור בהר הבית, אף על פי שזה לא קרה מעולם ולא מתוכנן לקרות גם השנה. ועם זאת, בשעה זו מתכנסים הפלגים בעזה לישיבה דחופה, שאולי תקבע את דרכי התגובה שלהם ביום ראשון. גילי כהן, כתבתנו המדינית, 3 ימים לפני המצעד, האם נעשים מאחורי הקלעים מאמצים מדיניים לשנות את מתווה מצעד הדגלים, ומה הסיכוי שבנט באמת יענה לכך?
אז בוא נתחיל ונגיד שהסיכוי הוא ממש קלוש, וזה למעשה מה שישראל מנסה לומר לכל מי שמדבר איתה על הסוגיה הזאת, ולא מעט גורמים בינלאומיים ניסו בימים האחרונים לנסות ולהוריד ככה ולשכח, להקטין את הלהבות, את גובה הלהבות, וגם למנוע הסלמה אפשרית. המצרים, הקטרים, האמריקנים, כולם כולם מעורבים בעסק הזה, בניסיון באמת למנוע הסלמה, ואנחנו שומעים את האיומים גם בכינוס שמתרחש עכשיו, וגם איומים ששמענו עוד קודם לכן, מחשש לפגיעה באל-אקצה. אז ישראל אומרת שני דברים. קודם כל, כפי ששמענו בכתבה, היא אומרת, אין כל קשר בין המצעד לבין הר הבית עצמו, הוא לא אמור לעבור שם. אבל באותה נשימה היא גם אומרת שהמסלול לא צפוי להשתנות, והמסלול הזה זה המסלול שבמשך 30 שנה צעדו בצעדת, במצעד הדגלים בירושלים, ולכן הוא יישאר כפי שמתוכנן. ולמי שמוסיף ושואל, אז הם אומרים ששנה שעברה היה באמת את הירי הרקטי שהיה לפני המצעד, וכך הביא לשינוי המסלול, הירי הרקטי לירושלים מרצועת עזה. שנה קודם לא היה מצעד כי קורונה, ופשוט כנראה ששכחו עד אז. אבל בכל זאת, איציק, באותה נשימה, כל הגורמים הדיפלומטיים, כל הגורמים המדיניים, כל הגורמים הביטחוניים דרוכים ברמות הכי גבוהות שאפשר מחשש להסלמה. אתמול, לדוגמה, שגרירות ארצות הברית מוציאה הנחיה לכל האזרחים האמריקנים שנמצאים בישראל לשמור על זהירות, ואוסרת על עובדי השגרירות, על עובדי ממשל אמריקנים, לבקר בעיר העתיקה כולה ביום הדגלים, גם ביום שישי, גם ברדת החשיכה. כלומר, מבינים שיש פה סיטואציה מאוד רגישה, מאוד מורכבת, ועושים את כל מה שאפשר כדי שלא תהיה הסלמה, למעט דבר אחד, בלי לשנות את המסלול. כן, אני חושב שבנט, גם אם הוא רוצה, הוא כבר לא יכול. גילי כהן, כתבתנו המדינית, תודה רבה. תודה. מצטרפת אלינו כתבתנו ורד פלמן מירושלים, הרבה מאוד כוחות ורד שיכנסו לעיר ביום ראשון. כן, איציק, אז בין 3,000 השוטרים בהערכות C של המשטרה כאן בירושלים לקראת מצעד הדגלים ביום ראשון, גם 3 פלוגות של מג"ב מילואים שמגויסות היום בצו מיוחד. הם התחילו היום, יעברו אימון לקראת סוף השבוע, וביום ראשון יוצבו בבירה, בדגש על העיר העתיקה. פלוגה נוספת שנמצאת בביטחון שוטף במחוז חוף, תבוא גם היא ותוסעת הפעילות שלה לכאן לירושלים. סך הכל אנחנו מדברים על סדר גודל של כ-300 לוחמי מג"ב במילואים שהתגברו כאן את הפעילות בזמן יום ירושלים. ועוד אנחנו יכולים לומר, איציק, שהצו שבו גויסו אותם 3 פלוגות לוחמי מג"ב הוא צו ל10 ימים. הם ימשיכו את הפעילות כאן בבירה, לתת את המענה ואת התגבור עד לאחרי מצעד הגאווה בעיר שצפוי ביום חמישי. תודה רבה, ורד. ומשאר שכם מצטרף אלינו ניצב משנה ארז תבור, קצין אג"ם במחוז ירושלים. שלום. שלום, צהריים טובים, איציק. אז איך אתם נערכים השנה? הערכות שונה ממצעד הדגלים בשנה שעברה? אנחנו נערכים, האמת, כמו כל השנים שנערכנו לריקוד הדגלים וליום ירושלים. ההיערכות שלנו כוללת עבודת מטה ארוכה מאוד שנמשכת למעלה, שנמשכה למעלה מחודשיים, באישור של מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון טורג'מן. עבודת מטה שכוללת, כמו שאמרתי, סיורי שטח, אישורי תוכניות, הרבה מאוד עבודה גם אל מול התושבים המקומיים, גם אל מול המארגנים, ופריסה מאוד מאוד רחבה של שוטרים לאורך כל ציר הצעידה ובמקומות נוספים, שוטרים סמויים, שוטרים גלויים, טכנולוגיות שאנחנו משתמשים על מנת להבטיח, לעשות את המצעד בצורה הטובה ביותר והבטוחה ביותר. ניצב משנה ארז תבור, האם תאשרו לחבר הכנסת איתמר בן גביר לעלות להר הבית ביום המצעד? יש נוהל מאוד מאוד ברור לגבי עליית חברי כנסת להר הבית. מתקיימת הערכת מצב בראשותו של מפקד המחוז. אנחנו לקראת הערכת מצב הזאת, ברגע שהערכת מצב תתקיים, אנחנו נפעל בהתאם לאותה הערכת מצב. בעבר חברי כנסת אחרים, כולל איתמר בן גביר, ביקשו לעלות להר הבית, וכמו שאתם יודעים, במקרה האחרון גם אושר לו והוא עלה. ואותו דבר אנחנו נעשה לקראת יום ירושלים. ואם בסופו של דבר כן יאשרו לחבר הכנסת בן גביר לעלות להר הבית, כמו שאמרת, האם ההיערכות שלכם תשתנה דווקא בגלל היום הרגיש הזה? תראה, ההיערכות שלנו ביום ירושלים היא, כמו שאתם מבינים, היא היערכות מאוד נרחבת, כולל,
כולל מחר, יום שישי, כולל במוצאי שבת, יש גם אירועים של יום ירושלים, גם היום, היו כל השבוע דרך אגב, הרבה מאוד ציורים בתוך העיר, הרבה מאוד אנשים שהגיעו לעיר ירושלים, ואותו דבר יהיה גם ביום ראשון לקראת ביקורי יהודים, כמובן שהערכות תהיה בהתאם להערכת מצב ובהתאם לאיומים שיש, תהיה הערכות נרחבת, ואנחנו ניתן את המענה לכלל הביקורים, ביקורי היהודים בהר הבית ולכלל האירועים של יום ירושלים בכל העיר ירושלים. אתמול אמרתם בתדרוך של המשטרה שאתם ערוכים גם לירי טילים, אבל באמת יש איזשהן הערכות מודיעין שהתבצע ירי כזה, או שמסתמכים על מה שקרה בשנה שעברה? אנחנו תרחשנו הרבה מאוד תרחישים, אנחנו עושים ככה בכל האירועים. אחד התרחישים זה באמת לנושא של ירי טלם, גם לאור העובדה ששנה שעברה, אנחנו מכירים את האירוע, זה קרה ביום ירושלים, וגם לאור העובדה שהיו איומים, כולכם שמעתם את האיומים האלה, זה פורסם בכלי התקשורת ובמדיות השונות, ולכן אנחנו נערכים להרבה מאוד תרחישים, כולל התרחיש של ירי טלם. ירי טלם, ירי תלול מסלול. גורמים במערכת הביטחון ניצב משנה ארז תבור טוענים שאסור לשנות את המתווה של הצעדה, כי זה יתפרש פשוט כחולשה מול ארגוני הטרור. מה הדעה שלכם, של המשטרה, בעניין הזה? אני לא מסתכל על נושא של חולשה, לא חולשה. מצד הדגלים, במסלול הזה, מתקיים למעלה מ-30 שנה. ולכן אני לא רואה שום הצדקה לשנות את המסלול הזה. בסוף זה יום חג לירושלים. ירושלים היא עיר, מה שנקרא, מאוחדת, ולכן המסלול הזה, כמו אירועים אחרים, דרך אגב, שאנחנו מאשרים אותם לכל הדתות, ומאפשרים, מה שנקרא, לכולם להגיע, כל אחד למקומו הוא, אני חושב שזה הדבר הנכון ביותר לעשות, לאפשר לכולם את חופש הפולחן ואת חופש המחאה או חופש הביטוי. ניצב משנה ארז תבור, קצין אג"ם מחוז ירושלים, אנחנו כמובן מייחלים כולם שזה יעבור בשלום, שיהיה לכם המון בהצלחה. תודה רבה, בהצלחה לכולנו. כן, משער שכם אנחנו עוברים לאיראן, רק 3 ימים לאחר חיסולו של בכיר משמרות המהפכה, חסן סייד חודאי. באופן חריג מאוד, הניו יורק טיימס מוציא את ישראל מהארון ומדווח שזמן קצר לפני החיסול, ישראל עדכנה את האמריקנים. רועי שרון, פרשננו לענייני צבא וביטחון, בישראל אני מניח הופתעו מאוד מההדלפה הזאת שיכולה להיות גם מסוכנת. הופתעו ויכולה להיות מסוכנת, וגם יכול להיות שיש פה, בוא נגיד, יש פה שלל קונספירציות, האם ישראל באמת הופתעה או שישראל הופתעה. כי בסך הכל ישראל רוצה להשאיר את הרישומים על היעדים שלה באיראן שהם חדירים, ולהשפיל אותם ולאותת להם שישראל לא מתכוונת לשבת בחיבוק ידיים כשהם מתקדמים ופורצים לגרעין. ולכן הגרסה הרשמית היא, כמו שתיארת את זה, שהניו יורק טיימס מדווח על כך שישראל עדכנה את ה-DDD, את וושינגטון, בכך שהיא חיסלה את בכיר משמרות המהפכה. כשהמשמעות היא שישראל בעצם יש כאן נטילת אחריות של ישראל, ומרחב ההכחשה שהיה לאיראנים וככה נהוג בקרב הזה, במערכה הזאת, אותו מרחב הכחשה ככה נעלם בעצם כשיש כזאת סוג של נטילת אחריות או הטלת אחריות. אבל גם יכול להיות באמת שאנחנו לא יודעים בדיוק מה היה מאחורי הקלעים, של מי האינטרסים כאן. כרגע באופן רשמי ישראל לא לוקחת אחריות, אבל ברור שאחרי הפרסום הזה יש יותר סיכוי, או לאיראנים יש יותר מוטיבציה כרגע להגיב נגד ישראל. בוא נאמר, רואי, שההדלפה הזאת שאנחנו מדברים עליה כנראה לא באמת עוצרת את ישראל, אם באמת ישראל אחראית לעניין הבא. תאונה מסתורית במתקן הגרעין בפרצ'ין, באיראן, מהנדס אחד נהרג שם, כך על פי הדיווחים אתמול, ועוד כמה שנפצעו. נכון, כי בעצם הפעולה הקודמת שדיברנו עליה, מדובר על בכיר משמרות המהפכה, שלא קשור לפרויקט הגרעין, אלא למערכת שורת ניסיונות התנגשויות שהאיראנים הוציאו בחול נגד ישראלים בחול. והפעולה הזאת, שגם היא כמובן ישר מתקשרת לישראל, מדובר על פיצוץ במתקן שבו לפי פרסומים בעולם, שם נעשים ניסויים שכן קשורים לפרויקט הגרעין, לקבוצת הנשק.
ולפי אותם פרסומים, ישראל ממשיכה לפעול גם בזמן שאנחנו שומעים על הסכם הגרעין קורה או לא קורה, אבל כשישראל מאוד מתוסכלת מכך שהיא היחידה בעצם שפועלת לחבל בתוכנית הגרעין האיראנית, הנה אנחנו שומעים על עוד פעולה שזה התפקיד שלה, לשבש את ההתקדמות של איראן לפצצה גרעינית. רועי, תודה, אנחנו תכף נחזור אליך. שלום לאיש שמכיר היטב את האזור הזה, דני סיטרינוביץ', ראש ענף איראן בחטיבת המחקר באמן. ערב טוב, איציק, לך ולצופים. דני, כמה נזק עושה הידיעה הזאת שפורסמה אתמול בניו יורק טיימס, למעשה שגורמים אמריקאים קיבלו הודעה מישראל, שהיא אחראית לחיסול של חסן סייד חודאי ביום ראשון האחרון? קודם כל, אנחנו לא צריכים להיות מופתעים מהפרסום עצמו, מכיוון שזו פרקטיקה מוכרת של הממשל האמריקאי. הממשל מאוד חושש שמהלכים מסוג זה יחבלו במערכת החסים בינו לבין איראן, בוודאי על רקע מסע ומתן לחזרה להסכם הגרעין. ולכן די ברור שהאמריקאים נסו להרחיק את עצמם מהחיסול עצמו. לגבי החיסול, אני אומר ככה, אני די בספק, אם לאיראנים יש ספק, מי ביצע את החיסול עצמו. אני חושב שאנחנו נכנסים לאיזשהו תהליך שהאיראנים בוחנים את תגובתם. אני חושב שהם לא מופתעים מהפרסום עצמו, ואנחנו צריכים לראות ולהמתין כיצד הם יבחרו לממש את התגובה על החיסול עצמו שאירע בטהרן. כלומר, אם באופן חריג הם באמת ביום ראשון או ביום שני הודיעו שהם ינקמו על החיסול הזה, עכשיו אתה אומר יש בידיהם עוד הוכחות שזאת אכן ישראל. בהחלט. שוב, אני די בספק אם הם צריכים את הוכחות הללו. ישראל היא תמיד המעומדת הראשית מבחינת האיראנים. אני חושב שהדבר המטריד יותר בהקשר הזה, זה מה יהיה אופי התגובה האיראנית. האיראנים מחויבים לתגובה, זה אירוע שהוא מאוד קשה למשטר. מעבר לחיסול עצמו, לבן אדם עצמו, מדובר בחיסול שאירע בטהרן, בפרקטיקה לכאורה מוכרת שכבר אירע בעבר למדעני גרעין איראנים, והאיראנים כדי לבסס את ההרתעה ולמנוע מישראל, ככל שהם חושדים, לבצע פעילות נוספות, יהיו חייבים להגיב. אני חושב שהשאלה המרכזית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, כיצד הם יגיבו? האם באמצעותם, באופן ישיר, האם מסוריה, האם באמצעות שלוחים, בין אם זה חיזבאללה או גורמים אחרים? כלומר, אנחנו ממש נכנסים לאיזשהו, למספר ימים או שבועות שבהם האיראנים יבחרו כיצד להגיב, ואז סביר מאוד להניח שהם יומשו את האיום שלהם. אתה זוכר לקיחת אחריות כל כך מובהקת של ישראל, אמנם באמצעות האמריקאים, וממש 3 ימים אחרי האירוע? זה אירוע באמת נדיר. לרוב אנחנו מקבלים את סוג של נטיית החיות פרק זמן ארוך יותר מהאירוע עצמו. עצם העובדה שהוא פורסם באופן כל כך מהיר, אני חושב שזה מעלה א' את הסיפור האיראן, את הסיפור האמריקאי. כלומר, לאמריקאים יש באמת מניע לוודא שמבדלים את עצמם מהאירוע עצמו, כי אנחנו נמצאים ממש בשלב קריטי לקראת אולי חזרה להסכם הגרעין. ואני חושב שהפרסום עצמו הוא מאוד מאוד מפתיע, בוודאי על רקע העובדה שהאיראנים מתכוללים כנראה לתגובה, ולכן אני חושב שזה אירוע מאוד מאוד ייחודי, שיהיו לו השלכות בפרק זמן הקרוב. האם זה יכול לפגוע בניסיונות הבאים של ישראל? יכול למנוע מאיתנו להמשיך לפגוע באיראן על פי פרסומים זרים? שמענו על עוד איזושהי תקרית מסתורית אתמול, אז כנראה שלא. אני לא יודע. בהחלט שמענו על עוד תקרית מסתורית בפרצ'ין, שזה מקום ייחודי. למי שמכיר את תוכנית הגרעין האיראני, פרצ'ין היה חלק מרכזי במהלכיה של קבוצת הנשק, בניסיון לייצר פצצת גרעין, עוד בשנת בין השנים 1998-9 עד 2003. אני לא יודע מה ישראל מתכננת לעתיד, ואני לא יודע מה הכוונה, אבל אין ספק שיש פה רצף פעולות יוצא דופן. אנחנו רק להזכיר שרק לפני כחודש לערך נהרגו שני קציני משמרות מהפכה בסוריה, כשהאיראנים השאירו את ישראל והשתמשו בטילים, ירו טילים לעבר מה שהם טוענים, אתר של המוסד בעיראק. לאחר מכן יש לנו את אותו חיסול מסתורי בטהרן, שלפחות לפי הפרסום היום בניו יורק טיימס, ישראל לקחה עליו אחריות. ויש לנו את אותו אירוע מסתורי בפרצ'יל. אז אין ספק שיש פה רצף של אירועים, בהחלט יוצא דופן, שמעיד על מגמם של הרחבה של אותה פעילות רלוונטית. ואני חושב שזה גם מצריך את האיראנים לחשוב היטב, כיצד בסופו דבר מייצרים הרתעה שמונעת את אותה פעילות. כן, והאיראנים, נזכיר, לא הגיבו עדיין לאירועים האלה, וכנראה שהאירועים האלה יימשכו. דני סיטרינוביץ', לשעבר ראש ענף איראן בחטיבת המחקר של צה"ל, תודה רבה לך. תודה רבה לך.
העימותים בכפר חווארה שסמוך לשכם סביב הנפת דגלי ישראל והורדת דגלי פלסטין, זה נמשך גם היום. כך זה נראה בתקרית מהבוקר. רועי שרון, חוזרים אליך. זמן קצר לאחר התקרית, מתברר שהחמוש הוא חייל צה"ל והוא בכלל טבח. כן, התבלבל, אולי הוא חשב שהוא צ'אק נוריס בדיוק. וחמוש מכף רגל והדרוש. טבח בחופשה, טבח בחטיבת כפיר, שמגיע אתמול בערב לחווארה, והיה מעורב באותו אירוע של הורדת דגל. לא הוא הוריד את הדגל, מישהו אחר, ואז פתאום כשמתחיל שם עימות בין חיילים לבין פלסטינים ועם המתנחלים, פתאום הוא מגיח משום מקום, כשהוא ראול פנים, אנחנו רואים אותו, ושולף את הנשק עם נשק דרוך. כוח מילואים שנמצא שם מעכב אותו, ובודק ברכב שלו, ומוצא שם שלל רב של אמצעי לחימה. כן, אנחנו רואים את זה עכשיו, כן, את הערובים, כלים, מחסניות, אמצעי ריאת לילה, הרבה מאוד כלים וווסטים של לוחמים. הכוח הצבאי מזיק את המשטרה ואת המשטרה הצבאית, החייל הזה נעצר, ובשעה הקרובה הוא יובא להערכת מעצר כשמשטרה צבאית חוקרת את נסיבות האירוע הזה. כן, רועי שרון, סיפור שאתה חשפת הבוקר, תודה רבה לך. תודה, איציק. שלושה ימים אחרי הסערה הגדולה שעוררה אוניברסיטת בן גוריון, כשהחליטה לאשר הפגנה עם דגלי פלסטין בתוך הקמפוס, הבוקר הוצמדה הבטחה לנשיא האוניברסיטה, פרופסור דניאל חיימוביץ'. זה קורה בעקבות איומים שהוא מקבל ברשת. לירן חוג'יינוב, כתבנו לענייני חינוך, אתה פרסמת את הסיפור הזה היום. כן, תראה איציק, מה שקורה באוניברסיטת בן גוריון בהחלט מדיר שינה מעיניהם של לפחות של הבכירים שם וגם של כל שאר ראשי האוניברסיטאות, תכף ניגע בזה, אבל קודם כל באמת לפרסום בצהריים שהבאנו שמאבטח הוצמד לנשיא האוניברסיטה פרופסור חיימוביץ', כאשר אנחנו רואים עכשיו את אחד הפוסטים, אחד מיני רבים נגיד, שאומר, אנחנו רואים כאן את תמונתו של הנשיא עצמו עם בני משפחתו שאומרים, זה הנשיא של אוניברסיטת בן גוריון, תתבייש לך, המשפחה שלך צריכה להתבייש בך, בן גוריון מתהפך בקבר שלו בגללך, איש עלוב. נגיד כבר עכשיו איציק, טוב, זה לא נשמע עכשיו כל כך מאיים. נכון, ולכן אבל עדיין המשטרה לא מתערבת, אבל כן פרופסור חיימוביץ' מחליט שהוא כן מרגיש מאוים, עצם זה שגם שמים תמונה של המשפחה שלו, ויש עוד פוסטים רבים שמסתובבים ברשת, ולכן המשטרה כרגע עדיין לא מעורבת, אבל עצם העובדה שהוא חושש כנראה, אז יש כאן איזושהי אמירה, ונגיד, ההסתה מסתובבת, אנחנו מבינים בכלל, לא רק ברשתות, היום מכתב ששולחים ועד ראשי האוניברסיטאות, פרט לאוניברסיטת בן גוריון, לשרת החינוך יפעת שאשא ביטון, הם אומרים לה, אנחנו מבקשים ממך, תצאי בהצהרה, תעצרי את מסע השיסוי בחסות הדיון הפוליטי שנערך פה, כך טוענים ראשי האוניברסיטאות. נזכיר כמובן גם את ליברמן וגם את שאשא ביטון עצמם, שכבר הצייצו בעניין הזה ואמרו שהם לא מרוצים מהתמונות שראו בבן גוריון. כן, לירן, נאמר גם שניסינו כמה וכמה פעמים לראיין את פרופסור דניאל חיימוביץ', נשיא אוניברסיטת בן גוריון, הוא מסרב. לירן, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד שווים אליכם. התחזית בחסות. מיץ התפוחים של קשת רמת הגולן מגיע מהמושב לעיר הגדולה, גם בבקבוקי זכוכית. ללקוחות סטאר, גם מחר יהיה נעים. מעברי תקרה סטאר, זה נעים. תחזית בחסות. מיץ התפוחים של קשת רמת הגולן מגיע מהמושב לעיר הגדולה, גם בבקבוקי זכוכית. גם לילדים בחדר השינה יהיה נעים. מעברי תקרה סטאר, זה נעים. I'm sorry for bothering you, but just, I didn't know who else to call.
what we have to do, Tamar, even when we don't want to. טהרן, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. לפנות אומרים לכם, לפנות חברים, מה יש אחרי טהרן? זהו זה. אחרי טהרן. אחרי טהרן. לא לפני טהרן, אחרי טהרן. אחרי טהרן. זהו זה. זהו זה? אתה טהרן. מת עליכם. זהו זה ולא אחרת. אוי, זה מקורי. התוכנית בחסות. שטיחי אלי ססון, אומנות השטיחים המודרניים. רזמה עשית בשיער? רזמה? רזמה. הציעו לנו דיור מוגן רגיל, אבל רצינו יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. היהודים ורביב קנר בסיבות רחוב, פסטיבל אלקטרוני. ואת כל זה את רוצה ביום ירושלים? לא יום, שבוע של חגיגות ליום ירושלים. 26 במאי עד 2 ביוני. בחרו יום ובואו לירושלים. פוליו? רגע, עשינו או לא עשינו? אתם לא בטוחים שילדיכם חוסן? התקשרו לברר. שתי טיפות, לא נותנים לפוליו לחזור. עכשיו לסיפור הבאמת מרגש הזה, על ההתמודדות עם פוסט-טראומה באמצעות קעקועים, שמענו כבר כמה פעמים בשנים האחרונות. הבוקר מגיע צוות המקעקעים של הילינג אינק לעוטף עזה, ובין התושבים שמגיעים לשם כדי להתקעקע, גם יואב טרגרמן, דודו של דניאל טרגרמן, הילד בן 4.5 שנהרג מפגיעת רקטה בביתו שבנחל עוז, במהלך מבצע צוק איתן לפני 8 שנים. יואב בחר לקעקע על הגב שלו את הציור שתמיד צייר דניאל, ילד של שמש. שלום, יואב טרגרמן, דודו של דניאל, זיכרונו לברכה. שלום. יואב, באמת אני קורא את הפוסטים שלך מפעם לפעם, פוסטים קוראי לב שאתה כותב על דניאל. איך באמת שמעת על הפרויקט הזה ומה ההחלטה שאתה מקבל ומובילה אותך להתקעקע שם? שמעתי על הפרויקט, הזה באמת מגיסתי. רציתי שכל האחים יהיו ביחד בפרויקט, אבל בסוף רק אני עזרתי אומץ. חשבתי שזה דרך קודם כל לזכור את דניאל כל הזמן איתי. אבל הוא חלק ממני, ואז תמיד רציתי לשים משהו ממנו אצלי. ובאמת התהליך הזה הוא מדהים, כי אתה גם מדבר לפני וגם תוך כדי הקעקוע עם המקעקע, וככל שמדברים יותר, אז זה איכשהו עוזר לך למשוך את העגלה הנוראית הזאת ולהמשיך לחייך. אז בוא תספר לנו קודם כל מה קעקעת על הגב שלך, ואחר כך גם תספר מה באמת, על מה מדברים תוך כדי. קעקעתי על הגב שלי את ציור שדניאל היה מצייר את עצמו בעצם. סליחה. הוא בעצם ילד שמש, והוא רצה שכל האנשים בעולם יהיו שמחים ויהיה להם טוב. אז הוא היה נוהג להוסיף אנשים שעצוב להם, שהוא הכיר בדרך, או את כל המשפחה, והוא היה פשוט רוצה שכולם יהיו שמחים ולכולם יהיה טוב. ואפילו בגיל הרך שלו, שזה קשה לדמיין שילד בן 4.5 יודע לקבל תובנות כאלה של לעשות רק טוב בעולם. אז אני רציתי שזה יהיה עליי, הציור הזה שלו. הציור הזה של ילד השמש, שזה בעצם דניאל. זה הוא עצמו, כן, ככה הוא ראה את עצמו בעצם. הוא חייכן גדול ו... עם קרני שמש הזוהרות מתוכו. ואתה מבין שעכשיו כל אחד שיראה את הקעקוע הזה יבקש לשמוע את הסיפור שלך, של דניאל? זה חלק מתהליך הריפוי? אז אם הסיפור של דניאל הוא נמצא אצלך בלב כל הזמן, וזה רק נסגר ונבנה ונהיה יותר עצוב. ואני חושב שהתהליך הזה, זה מדהים שאני...
מסוגל, פעם לא יכולתי אפילו להעלות את השם שלו על השפתיים שלי בלי להתחיל לבכות. וזה התהליך הזה עוזר לך, ואתה גם משתף את החוויה, וגם דניאל שמח תמיד עליי. וגם בתהליך עם התוך כדי הקעקוע, אתה מחליף חוויות עם המקעקע שלך, שהוא גם, הוא בעצמו חי את החיים שלו ויש לו את הנטל שלו, וזה מאוד עוזר, זה סוג של ריפוי. סיפור המוות של דניאל באמת היה טראומה קשה לכל האזור, כל המדינה, אבל אחרי זה באמת זה נשאר בעוטף עזה. אני זוכר אפילו את עצמי ככתב בדרום, וכל פעם שאני נכנס לקיבוץ נחל עוז, את התחושה של המועקה כל כך קשה כשעוברים באזור שזה קרה בו. אתה חושב שהציור של ילד השמש שדניאל צייר על הגב שלך ייתן איזה שחרור קל אפילו? אני בטוח שכן. אנחנו כל כך אוהבים את האזור הזה, והוא האזור הכי יפה בארץ והכי יפה בעולם, ואנחנו אוהבים את הנגב, וכאן אנחנו חיים, וכאן אנו חקלאים ועובדים את האדמה. וכמו שדניאל רצה שלכולם יהיה טוב, אז אני מאמין שבסוף יבוא שלום, ואנחנו יהיה לכולם טוב פה, ולא תהיה יותר מלחמה, ואף ילד נוסף לא ירג, ואף חייל נוסף לא ירג. אמן. אני רואה שאתה מתרגש מאוד. יואב טרגרמן, דודו של דניאל. העצב הוא מאוד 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 גדול. כן, מובן לחלוטין. יואב טרגרמן, דודו של דניאל, זיכרונו לברכה. תודה רבה. תודה לך. כן, 9 חודשים עברו מאז התאונה הקשה בצפון שבה נפגעו בני משפחת קלארק מבית לחם הגלילית. הבן אוליבר, בן 1.5 נהרג, האב והאם נפצעו, והבת אביגיל, בת 4, נפגעה קשה בעמוד השדרה ונותרה משותקת. אחרי שהטיפולים בישראל לא הועילו, אביגיל הוצאה לטיפול חדשני בלונדון. בזכותו היא לומדת שוב ללכת, ללכת מחדש. הנה קטע מהכתבה של מיכל וסרמן שתשודר בחדשות הערב. אני מרגישה עד בערך המותן. אני עושה גירוי חשמלי לשרירים. אביגיל עושה, כי היא לא אוהבת שאני עושה. שימי על 10. אז אביגיל יודעת לעשות לבד? כן. בעצם שעה ביום אנחנו עומדות ככה. אנחנו קוראים לזה עמידת לוסי. עמידת מה? לוסי. כי לוסי לימדה אותנו לעמוד ככה. חודשים אביגיל הקטנה לא הצליחה לעמוד על הרגליים. מה שאתם רואים עכשיו הוא תוצאה של עבודה קשה. השיטה שעבדו עם אביגיל באנגליה הייתה כל כך מיוחדת, כי תוך כדי משחק, בלי להרגיש שאתה עובד נורא קשה, עבד נורא קשה. בעצם מה שהם עושים, הם מוליכים אותה מול מראה, שהיא תראה גם. המשחקים הם על המראה. כן, זה הערב, ועכשיו תשמעו את הסיפור המדהים הזה. מה הייתם עושים עם נציגי מילאן, אלופת איטליה, היו מצלצלים אליכם ומבקשים שתבואו להופיע מולם? זה בדיוק מה שקרה לירדן קליימן, ירדן סקסופון בשבילכם. היא נגנית סקסופון ישראלית, כמו שהבנתם. היא עלתה מיד על מטוס ונגנה על במת ענק בחגיגות האליפות של מילאן, כשמולה עשרות אלפי חוגגים, בהם השחקנים וכל השמנה והסלטה של איטליה. הנה, בואו תשמעו דברים שאמרה לנו ירדן לפני שעה קלה. הייתה חוויה מטורפת. הם בעצם הגיעו אליי דרך האינסטגרם, הם עקבו אחרי המוזיקה שלי, ואז הם שלחו לי ככה מייל מסתורי. ובסוף כשהבנתי שהם זכו והבנתי למה הם בעצם מתכתבים איתי, תפסתי ישר טיסה, והכל קרה נורא נורא מהר.
חוויה לא נורמלית, באמת. אתה מקבל מייל כזה מקבוצה בסדר גודל כזה, בין כל המיילים שאתה מקבל, אתה לא בטוח אם זה אמיתי או לא, אבל אחרי בדיקה קצרה הבנתי שזה מאוד מאוד אמיתי. הם בהתחלה ככה לא כל כך יכלו לתת לי פרטים, אבל ברגע שהם זכו, הם חשפו בפניי את התוכניות לחגיגות ניצחון האלה. זה היה מה שהיה. כשאני עם הסקסופון, אני מרגישה הכי בנוח בעולם. ונותנים לי לנגן, לעשות את מה שאני אוהבת, זה פשוט כיף ענק. ובמיוחד כשהאווירה היא כזאת שמחה ואווירה של ניצחון, אז מה יכול להיות יותר טוב? כן, בנימה האופטימית זאת אנחנו מסיימים. בשש תהיה כאן ליד רגב, וביום ראשון תשב על הכיסא הזה, מאיה רכלין. עד אז שיהיה לכם המשך ערב וסוף שבוע. שקטים. להתראות.